ותספרי לי קצת על סבתא מירה. היא הייתה אישה מאוד חכמה. אני מדברת על זה דבר ראשון. היה לה שכל, היא הייתה, כולם אמרו את זה גם. היא מאוד חכמה. קודם כל, היא גם מתמטיקה יוצא מן הכלל. ואישה אינטליגנטית שקראה המון, ובכלל, אהבו אותה. והיו לה חברים. ואני יודעת שכשהיא שכבה בבית חולים, למשל, אז השחקן הזה, מאיר מרגלית. מאיר מרגלית, הוא היה בא לבית החולים והיה מצחיק את כולם כדי, זאת אומרת, הוא עשה את זה בשביל מירה, מבינה? כולם אהבו אותה, כולם. תספרי לי גם על הקבלות פנים שהיא עשתה למסקין, לפינקל. לא, זה לא רק קבלות פנים, זה לא קבלות פנים. היא הייתה עושה ארוחות בדרך כלל, הרבה. ושחקני הבימה היו חברים שלה. ולא רק שהיו חברים, תכבי את האורות, תמנע, זה מעצבן אותי. אני חייבת את זה, אבל בשביל... לא רק שהיו, היו גם למשל סימה מסקין כשילדה, אז היא באה אל אימא שלי. ורובינה כשילדה את הבת שלה, באה אל אימא שלי. זאת אומרת, הייתה שם קרבה ביניהם, הם היו חברים שלה. והיא עזרה להם בלידות, זאת אומרת, בכל הדברים האלה. אימא שלי עזרה לכל היא הייתה חברה שלהם. ואני זוכרת שפעם מרגלית הופיעה, הייתי כבר בגניגר, בפלמ"ח, והוא הופיע, אני לא זוכרת, האוהל הופיעו, אני לא זוכרת איפה, ואני התביישתי לגשת, להגיד לו שלום, שאני מכירה אותו. כי התביישתי, כי זה, פתאום אני משוויצה, מה זה? ואז אני לא זוכרת איך נודע לו שאני שמה או איכשהו, ואז הוא אמר לאמא שלי שהוא לא מבין, למה לא ניגשתי להגיד לו שלום? כי אני לא רציתי להראות שאני מכירה את הגדולים, את המפורסמים. כי התביישתי, כן. סיפרת שבזמן מלחמת, לפני מלחמת השחרור, אז החבאתם מעפילים בבית. כן. את יכולה לספר יותר על זה? זה גר, אבל נדמה לי שאני גם קצת קיללתי, כי הייתי צריכה לוותר על החדר שלי ועל הכל, אבל אני לא זוכרת. אני זוכרת אחד היה איזה קרוב, אני לא יודעת. אני לא זוכרת בדיוק את הדברים האלה. כן. ומה היא אני לא עשתה? סבלתי כנראה, כי אני לא זוכרת את זה טוב. ומה היא עשתה, מה היה התפקיד שלה כשאת הושבעת להגנה, מה היה התפקיד שלה בהגנה? אני לא יודעת, אבל אני יודעת, היו לה הרי קשרים עם הדסה. אז היא כנראה דם וכל מיני דברים, אני לא יודעת. היא הייתה מנהלת שם בבנק הדם אין לי או? מושג, לא בבנק הדם, אני לא יודעת. אין לי מושג, ואני יודעת שהיו לה קשרים, שהיא כנראה גם הייתה בהגנה, אני לא יודעת, אף פעם לא דיברנו על זה. אבל תמיד היא סידרה את כל מיני עניינים שהיו צריכים עם הדסה, עם בית החולים ועם ההגנה. תמיד היה, כן, אבל אני לא יודעת בדיוק מה, מי, מו, היא אף פעם לא אמרה לי גם. והרי כשאני הייתי בהגנה, אני לא אמרתי לה, כן, שהיא לא תדע, אבל זה רשויות ידעה הכל. שהיא תמיד הייתה אומרת לי, תמיד תלכי עם תחתונים נקיים. מפני שיביאו אותך לחדר מיון ויגידו, הבת של מירה ודוקטור טולמן הולכת עם תחתונים מלוכלכים? אז תמיד תזכרי לבוא עם תחתונים, ללכת עם תחתונים נקיים. ולצחצח שיניים היא לא אמרה לך? היא לא ידעה. מאיפה היא ידעה? אולי היא העריכה. לא, היא לא העריכה. ואז אני זוכרת אני כל הזמן חשבתי, מה פתאום היא אומרת לי דבר כזה? למה שיגידו, למה אני צריכה ללכת עם תחתונים נקיים כדי שלא יגידו שהבת של מירה ודוקטור טולמן הולכת עם תחתונים מלוכלכים? וספרי לי על מירה ואלכסנדר פן. על זה אני לא יודעת. את לא אני רק, יודעת? לא, אני רק יודעת שהיא לא רצתה שאני אכיר אותו, שאני אלך לראות אותו אפילו, נדמה לי.
אבל זה המכתב שאני מצאתי, כן, שהוא כתב לה. אבל אני לא יודעת אם היה ביניהם משהו, מה, אני לא יודעת, אין לי מושג, אני בכלל לא יודעת. כי אף פעם לא ראיתי אותו אצלנו. זאת אומרת, כנראה שהקשר היה, אם היה קשר, אני לא בטוחה שהיה קשר, אני לא בטוחה. האם הוא כתב למכתבים אז כן היה? זה לא שהיה, לא. זה היה קשר אולי של זה, אבל לא קשר ממש. כן. אני לא יודעת כלום. איך הוא קרא לה? יפונצ'יקית. יפונצ'יקית? אז אני קראתי לה הסינית. יפונצ'יקית, נדמה לי, כן. למה הוא קרא לה יפונצ'יקית? אני יודעת, היא נראתה אולי כמו יפנית, שאני יודע. אבל זה הכל היה סודי, שאני לא... אני גלוי לא ידעתי שום דבר, כלום. למה הפסיקה את הלימודים בסורבון? היא למדה רפואה בסורבון. הרי היא התחנה עם אבא שלי והוא רצה לעלות לארץ. אז היא למדה רוקחות, שזה פחות שנים. היא לא למדה, היא התחילה רפואה. אבל היות אבא שלי היה ציוני, והוא רצה לעלות לארץ, והוא היה כנראה, לא כנראה, הוא היה יותר מבוגר ממנה, והוא גמר כבר את האוניברסיטה. אז הוא רצה לעלות לארץ, אז היא הייתה צריכה להפסיק את הלימודים כנראה קודם, ואז היא למדה רוקחות, שזה פחות שנים, וזהו, והפסיקה רפואה, כי רוקחות זה פחות שנים. ולעלות לארץ, הוא היה ציוני. ואיך שניהלת לארץ? אני לא יודעת. זאת אומרת, כנראה עקב הנסיבות, המוראות, אני לא יודעת. ובית המרקחת? מי פתח את בית המרקחת? אמא וז'ניה ביחד. אז יכול להיות שז'ניה קיבלה סרטיפיקט כדי לפתוח בית מרקחת. לא יודעת, אין לי מושג. הם פתחו ביחד, הם היו שתיהן. כן. ז'ניה גם כן גמרה רוקחות. כן. ועדיין שמה באחד העם פינת שנקין יש עדיין בית מרקחת. כן. וזה בית המרקחת, זה מבנה בית המרקחת, שהיה בית מרקחת זיו. כן. מול קפה תמר. כן. שכבר לא קיים. שכבר לא קיים, כן. וסבא שלי היה בקטרולוג. אז הוא עבד שם, מכבי, זה ברחוב, אני לא זוכרת איך קוראים לחוב הזה, זה קינג ג'ורג' פינת, שם המגרשים של מכבי שם היו, ושם יותר ברחוב בצלאל יפה, אני לא זוכרת קראו לרחוב הזה, שם הייתה מעבדה שלו, ולדעתי הוא עבד בהתנדבות, אבל אני לא בטוחה. והוא היה שם יושב במעבדה שלו, היה שם מיקרוסקופ, ותמיד הוא רצה שאני אהיה עם המיקרוסקופ, וזה לא עניין אותי בכלל, וזה הרגיז אותו. שזה לא מעניין אותי. והוא היה הולך, הוא לא קיבל כסף בשביל זה, הוא לא קיבל משכורת, והכל עשה זה הייתה מעבדה לעניים, למי שלא היה כסף, אז היו באים לשם. אני לא יודעת אם הוא עבד מטעם מישהו או מטעם עצמו, אין לי מושג בכלל. עכשיו, סבתא שלי הייתה רופאה, אבל היא... איזה רופאה? רופאת רופא שיניים, נדמה לי, היא הייתה. היא לא... היא באה, ישר התחילה להיות במטבח ולבשל לכולם, כן. זאת אומרת, אמא שלי עבדה, ז'ניה עבדה. הם היו הורים של מירה וז'ניה. כן, כן. ברטה והקים. כן. עכשיו, הוא היה בכלל... הוא כמעט שלא דיבר, הוא היה שקט, ובן אדם, לדעתי הוא היה בן אדם מיוחד, אני כמעט שלא היה לי איתו מגע וקשר. חוץ מזה שהוא רצה שתלמדי מיקרוביולוגיה. זה דבר אחר, או רפואה, או מה, כן, בשטח הזה. אבל בסוף כן הגעת לפחות למקצוע נושק, למה היית חובשת קרבית? אז מה? זה שום דבר. הוא בטח לא, היה גאה בך. לא חשוב. הוא היה סבא כזה, בן אדם
שבכלל לא דיבר. הוא בכלל לא... הוא לא היה איש שיחה, הוא היה שקט. לא יודעת, הוא היה טיפוס, מעניין כזה. סבתא הייתה אחרת לגמרי. סבתא הייתה יורדת איתי לשדרות רוטשילד לפני הניתוח שעשו לי. אז היא שיחקה איתי בקלאס ובכלל. לפני איזה ניתוח? שקדים שעשו לי. לא, אפנדיצית עשו לי כשהייתי בחופש הגדול. אז אמא שלי רצה, התפנה מקום בהדסה, ואני הלכתי לסרט, אני אומר לי, עם צפרה, עם החברה שלי. כן. ואז חיפשו אותי בכל תל אביב, שהתפנה מקום שאני אבוא מהר. אמא שלי חיפשה אותי. ולהזכיר לצופינו שאז לא היו טלפונים ניידים. כן. לא יודעים את זה היום, את יודעת, מי שרואה את זה... לא יודע, אז לא היו טלפונים ניידים. נכון. היה צריך ללכת לחפש אותך. לא, באמת חיפשו אותי. נכון. שיש מקום בבית חולים שאני צריכה להיכנס. ואני הלכתי אז לסרט אחרי הצהריים. ואז התפנה מקום, אז הכניס אותי מהר לבית חולים. ופרופסור מרקוס, הוא היה יקה, והוא היה כנראה הכירוג הכי מפורסם והכי גדול והכי זה. ואימא שלי רצתה, שהיה דוקטור אלוטין, שהוא היה רוסי, והוא היה כירורג. ואימא שלי רצתה שרק אלוטין, לא הכי, זאת אומרת, יכלו, כל אחד יכול היה, כי אבא שהיה רופא בהדסה, אבל היא רצתה שלא יהיה, כאלה רוסי ינתח אותי. והוא נחשב ל... לזה היה נחשב להכי גדול, היקה. כן. והלוטין היה רוסי. אז אמא שלי רצה שהלוטין ינתח אותי. ואז שלחו אותי למטולה לנוח, לבד. הייתי, בת כמה הייתי? הייתי בת 14-15, משהו כזה. וזה היה הטיול שלנו למטולה, לזכר אותם ימים. אני... כי היה לי... לא, והייתי חברה שלהם, הייתה אחת יעל, השנייה אני לא זוכרת מה שמה, אחותה. והיה לי נורא נורא טוב שם. אבל כשהייתי לבד, היה לי נורא טוב. למה למטולה שלחו אותי? אני לא יודעת. אולי זה היה באופנה, לא יודעת.